עידן עמוס מקנדה, ביתו טורונטו, תלמיד ישיבת אור חיים בטורונטו. חברו לכם אנשים חכמים ונבונים. שגריר ארצות הברית בישראל, דניאל שפירו, הגיע ארצה הרבה לפני מינויו לשגריר. הוריו באו איתו לכאן, לארץ, ארץ התנ"ך, עוד בהיותו ילד. ואז עדיין לא חלם לשוב הנה כשגריר ארצות הברית. דניאל שפירו מספר שקשר זה למורשת ישראל חי בו כל השנים. אני באתי למדינת ישראל לראשונה כשהייתי בן 4 עם המשפחה שלי. ההורים שלי היו בשנת שבתון וגרנו בירושלים בקריית משה. אני זוכר שההורים שלי קנו לי תנ"ך לילדים, ואני קראתי את הסיפורים האלו והבנתי שאלו המסורת שלנו, הבסיס של היהדות שלי. חזרתי לארץ ללמוד שנה שלמה באוניברסיטה העברית. תמיד שמרתי קשר עם לימודי יהדות, לימודי התנ"ך. מעולם לא חשבתי, לא חלמתי, שאני אהיה שגריר ארצות הברית בישראל. זה היה מעבר לחלום. קצת להפתעה, אני הגעתי לתפקיד הזה עם הנשיא אובמה. היה לי ידע של שפה עברית, היה לי ניסיון עם כל המדיניות שלנו במזרח התיכון. לישראל ולארצות הברית יש קשרים בשתי רמות, ברמה האסטרטגית, אבל גם יש רמה מוסרית. אנחנו מאמינים באותם ערכים, ערכים של חירות ושל שוויון ושל הזדמנות לכל אזרח. 66 שנה של עצמאות למדינת ישראל הוא באמת משהו לחגוג ומשהו להתגאות בה. אנחנו בארצות הברית משתתפים בחגיגה של יום העצמאות של ישראל. On behalf of my government of the United States and on behalf of the American people, the warmest congratulations for the state of Israel and its citizens on 66 years of independence, and we believe the best is yet to come. הכתוב מספר על יחסי שלום וידידות שהתנהלו בין שני עמים לאורך שנים. כי אוהב היה חירם לדוד כל הימים, ויהי שלום בין חירם לבין שלמה, ויכרתו ברית שניהם. א', במה סייע המלך חירם לשלמה? ב', מה נתן לו שלמה המלך בתמורה לעזרתו? איתן עמוס מקנדה, במה סייע המלך חירם לשלמה? במלאכים א' פרק ה' כתוב, וחירם אמר לשלמה, אני אעשה את כל חפצך ביצי ארזים ויצי ברושים, עבדי יורדו מן הלבון ים ואני שמים דובות בים. ומה נתן לו שלמה המלך בתמורה לעזרה? אני אעשה את לחם ביתי. ושלמה נותן לחירם 20,000 כוח חיטים הכל לתוותו, 20 כוח שמן כתית, כי ייתן שלמה לחירם שנה בשנה. תשובה מלאה, 10 נקודות.